שמחים לארח אתכם כאן, במקום המדהים הזה, קלאב אוטו. יש ימים שנשארו והם רבים והם שלה, ויש שעות שמלאות כולן בריח שלה. קלאב מנוחה. חבר חברות, חיים כהן. שבת שלום, קלאב אוטו. אווירה נהדרת, אוכל מדהים. חיים כהן, יוסי שטרית. לייפסטייל, שיחקתם אותה בענק, הפקה מטורפת. היה לי פשוט כיף, תודה ללייפסטייל. לייפסטייל, לא נחנו לרגע. כבוד לקלאב הוטל, אירוח מדהים, הופעות מדהימות. פשוט חוויה. הכל מוגש מכל הלב. צוות מקסים. תודה רבה ללייפסטייל. מעבר לכל הדמיון והציפיות, היינו באילת המון פעמים, מעולם לא נהננו ככה. קלאב הוטל, שזכה לכוכב חמישי, ואנחנו עכשיו מבינים למה.